א' ארנונה, ב' זה בזק, ג' חשבון גז גדול, מהי ד' זהו דלק שגומר לנו הכל. ה' זה הוט וו' זה ויזה שיורדת בחשבון, ז' ח' שתיהן ביחד זה הזין בחובות. לא נותנים לנו לשמוח, לשלם, לשלם, להפגין גם אין לי כוח, לשלם, לשלם, כבר מכרתי את העין, לשלם, ישראל נשבר הזין, לשלם. ט' זה טסט ויהודית רתחוף, כ' למד כניסה לחניון, מ' ונ' מע"מ נמאסתם, אין לי כסף בחשבון. סמך סופר עין עסק, פ' זה פנסיה לעובדים, צדיק צ'ק לחתונה, קוף זה קדס וריש זה רבק לא נשאר לי שקל, חי החודש על מצפתל, וביחד לא נותנים לנו לשמוח, לשלם, לשלם, להפגין גם אין לי כוח, לשלם, לשלם, כבר מכרתי את העין, לשלם, ישראל נשבר הזין, לשלם. מה אני עושה עכשיו? כבר עדיף להיות גנב, שין שלום ותף תודה